אחים יקרים, דעו לכם, כמה שיש יותר קושי, אתה יותר קרוב לדלת. עוד יותר קשה הצפונות לפענח אותם, אתה יותר קרוב לאוצר. עוד יותר קשה עד שאתה מפרק את האחרון שבהם, ווואו, רואה פני המלך. וואו, הנה. ואנוכי אסתר אסתיר פניי מהם ביום ההוא. אך סרתם כרגע אפילו את הסתרם שבתוך הסתר אומר הבעל שם טוב הקדוש. אנוכי אסתיר אסתיר פניי ביום ההוא. בתוך האסתיר אסתיר פניי יש אנוכי. שם נמצא אנוכי השם אלוקיך. אני שמה! אני לא משתתר. אני נראה מסתתר למראית העין. מי שמשחק עם אבא שלו מחבוא, עם רבי מאיר פרי משלן עליו שלו אומר, מי שמשחק מחבוא עם אבא שלו, ילד קטן. אתם יודעים, ילד קטן, שמתם לב שילד קטן, הרי הוא דבוק באבא שלו, נכון? אם אבא שלו שנייה נעלם, אתם יודעים מה קורה לו? נחרב העולם. אבא שלו איננו, אבא שלו איננו, נעלם. אבא שלו, שנייה יחזור, איפה ילך? מה, ישאיר אותך פה? אבל הילד מאבד השתנות. נשאל אתכם שאלה. ילד קטן בן 3-4, שאם היינו משאירים אותו, אבא משאיר אותו רגע לבד, הוא היה צורח. הוא שחק עם אבא שלו מחבואים. הוא בוכה שהוא לא רואה את אבא שלו? הפוך. אבל איפה אתה? אבל איפה אתה? זה הופך לו לחיוכים. אומר רבי מאיר מפרי משלן, דע לך, מי שמרגיש, יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, רק זה הסתרה, איך קוראים לזה? הסתרה, לא כתוב העלמה. לא איננו, הוא רק מסתתר. אין אתה אל, מסתתר. איפה אתה ש... 1, 2, 3, אתה צריך להגיד לו חמוד, מה? הלו! אומר בפרי משלן הרב, הפרי משלנר, אתם יודעים מה הוא אומר? הוא אומר, הרי אהבתי דע לך, מי שמשחק עם הקדוש ברוך הוא מחפוי ומי שזה רק הסתתרו, הוא אף פעם לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא נסתר, כי הוא יודע שהוא פה רק. יש איזה מקום שכביכול יש איזה הסתר, אבל הוא פה.